ניר יוסף היקר, הבן הקטן שלי, הברכה מחבקת אותך כל כך רחוק, אבל בלב אתה כל כך קרוב. אני יודעת שאתה נסעת לארצות הברית לחופש, וגם לבנות איזשהו עתיד, כלכלי לפחות, ואתה חולם כל מיני חלומות. אז אני מאחלת לך הצלחה בהם, שתמצא עבודה מעניינת, כיפית, בונה, אבל גם שתטייל. כאן בבית אני מאוד מתגעגעת, ואתה חסר מאוד מאוד פיזית. הגיע הזמן, ניר, למצוא אהבה ולנסות לבנות כאן בית. איזה בית נהדר יהיה לך. ניר, אתה בן 30, התינוק שלי בן 30. אתה כבר לא ילד, כבר גבר. לא ילד לעשות שטויות, אבל מספיק צעיר כדי לשקול את המשך החיים שלך, המשך הבית שאתה רוצה. אני יודעת, אתה מאוד סטייליסט, אתה אוהב דברים אמריקאים, אבל בלב שלך אתה הכל הכי ישראלי שיש. אז בוא, אתה אוהב דברים יפים, אתה אוהב לבשל אוכל טעים ולהגיש את זה יפה. אז בוא לכאן, בוא הביתה לבשל את החיים שלך, את האהבה שלך, עם כל הנגיעות המיוחדות שלך, האסתטיות כמו שאתה עושה, ואני מחכה כבר לאש שלך, אבל תראה מה קורה לאמא, תראה מה קורה לאמא, תראה מה קורה שאתה לא מגיע, אתה לא מגיע, תראה מה קורה לאמא, תראה, תפחית עליו, תפחית עליו. אתה כבר בילד, ואני כבר לא בת 40, ואני עוד מעט, אתה יודע, אני כמו סבתא רבא, מה זה סבתא רבא? ואני רוצה להיות סבתא לילדים שלך, אני לחבק את הנכדים שלך, ככה אם אתה תמשיך להיות שם, תבוא הביתה, תבוא לארץ, ומה, אבל בכל זאת אני מברך אותך. לבריאות, אל תיתן לי להזדקן יותר מדי. שתהיה תמיד שמח, שתעשה כסף, ותטייל, ושתבנה את עצמך. אבל בוא הביתה. בוא. אוהבת אותך, נשמה שלי. מזל טוב, ניר, אוהבים אותך, עם הולדת שמח. בוקר טוב, ניר אח יקר, שיהיה לך הרבה מזל טוב ליום ההולדת שלך, שתצליח בעסקים בארצות הברית או בכל מקום שתבחר, שנראה אותך כמה שיותר בארץ, ואולי שתמצא איזה זיווג בקרוב. זהו, שיהיה לך הרבה מזל טוב, אוהב מאוד, אחיך, להתראות. ניר, מזל טוב, מאחלים לך את כל הטוב שבעולם. מזל טוב, יום הולדת. שתמשיך להיות עוד כזה מושלם, ושחוץ מזה שאתה לא פה, תחזור לארץ כבר, ושתזכה לכל הטוב ובריאות ושמחה. אורי, מזל טוב, תגידי מזל טוב. מזל טוב. ניר היקר, לא יאומן, רק לא מזמן, נראה שזה היה ממש לא מזמן, נולדת בפדיון הבן של עמיחי, והנה אתה כבר בן 30, והופה, גדלנו, מכניסים קידומת, גיל 30 זה גיל לקוח, מאחל לך שאת כל מה שצברת, את כל הכוחות צברת עד היום, שתוציא אותם לפועל, ותגדל משפחה, שתצליח וכמה שיותר מהר תבוא לגור לידינו עם משפחה, ושיהיה לך רק טוב והמון המון שמחה תמיד, יום הולדת שמח.
מזל טוב, אח שלנו היקר, מזל טוב, מזל טוב, מתגעגעים אליך, מחכים לך פה בארץ. זהו. מה אתה אומר להם? מזל טוב, מילוש? ניר ינלך, מזל טוב, אוהב אותך ממש. Welcome to the 30 Club. זהו, אתה כבר זקן. And that's it, I hope your back doesn't hurt too much. Love you. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לניר. היום יום הולדת, היום יום הולדת, יום הולדת לניר. המון המון מזל טוב, המון הצלחה לכל דרך שתלך וכל דרך שתבחר, ושתמצא את המקום שלך ותמצא את האחת שלך לפחות לכרגע, ותבוא אלינו. מתגעגעים אליך בארץ. רימון, מה את רוצה לברך את ניר? שיתחתן וימצא חברה. אמן. שיקח אותך לסטארבקס. קח אותך לסטארבקס? כן. וגפן, מה אתה רוצה לברך? נו, בררת. מתי? בית המקדש, מה שאמרת, נו? לא, אין לי. טוב, אז זהו, כולנו מאחלים לך המון מזל טוב, אוהבים ומתגעגעים. ביי, מזל טוב. נשיקות! ניר אח שלנו היקר, מזל טוב, המון מזל טוב ליום הולדת. תראה אותך כבר בן 30. מחכים לך בארץ, תגיע כבר. שיהיה לך המון מזל טוב. תגשים את כל חלומותיך, מה שנקרא. שהעסק שלך ירוץ קדימה ויעוף הכי רחוק שיש. וזהו, דש מצה"ל, אוהב אותך. יאללה, מזל טוב, אח שלי יקר. ניר היקר והמתוק, מזל טוב להולדתך ה-30. 30 לכוח, זה אומר שזה בעצם השיא. השיא. אז אתה, ברוך השם, בשיא כוחך, שתזכה להגשים את החלומות שלך, תזכה לבנות בית נאמן בישראל בקרוב, לעלות לארץ, ושיהיה לך הרבה שמחה ואושר מכל הסוגים, וברוך השם, שיהיה לך רק טוב, רק טוב. מאחלים פה משפחת בן דוד, נוף הגליל. להתראות מתוק. מזל טוב ניר, אוהבים אותך, יום הולדת שמח. ניר, מזל טוב ליום הולדת, אני אוהבת אותך מאוד ומאחלת לך שיהיה לך טוב ושמח, ואנחנו מתגעגעים אליך ורוצים שתבוא. מזל טוב ניר ליום הולדת 30, נירוס, אח שלי היקר, מזל טוב, מזל טוב. ניר אח שלי היקר, שיהיה רק בשמחה, שיהיה בהצלחה. נירוס אח שלי היקר, מזל טוב, יום הולדת שמח, אוהבים אותך, כולנו ביחד, כל המשפחה, אמנם אנחנו כאן בכתיב חסר, אבל הם גם כן אוהבים אותך מכל הלב, מזל טוב, מזל טוב ניר, ליום הולדת 30. בריאות, אושר, מלא אהבה, זוגיות מופלאה. בוא, אני רוצה להגיד מזל טוב לניר. נירוס, מלא מזל טוב, happy birthday, מחכים לך בארץ כבר, אז תחזור, חלאס עם הסטלבט הזה, וזהו, הופה, love you. מזל טוב ניר, אוהבים אותך, תחזור הביתה, מחכים לך בבית. ניר היקר, מזל טוב ליום הולדת 30. אוהבים אותך, מלא נשיקות. ומחכים שתחזור לארץ. פאפה פאפה פאפה